רק תבין, אל תגדיר, אל תגדיר יעד מוגדר. אם הגדרת יעד מוגדר, הרחקת את עצמך עוד יותר. עכשיו, מצד, ברור, מצד, זאת אומרת, האינטרס היחיד שלך צריך להיות להבין את האמת. זהו, אני רוצה להבין. לא יודע, לא רוצה להגיד לשום, כבר רוצה להבין. וכמה שאתה מבין יותר, זה יותר טוב בעיקרון. כאילו, זה כבר לא, אין לך יעד מוגדר. אני רוצה להבין כמה שיותר. עכשיו, אני אוסיף לכם עוד משהו. מצד האמת, גם בן אדם שאומר, אני רוצה להבין, גם הוא יוצר נפרדות. כי מה הוא בעצם אומר? מה שאני מבין עכשיו לא מספיק טוב. זה אותו דבר. להגיד, אני רוצה להבין, זה בעצם להגיד, מה שאני מבין עכשיו זה לא טוב. אבל מה שלא יהיה, אבל זה הרע במיעוטו במרכאות. כי זה הכי כאילו מצומצם. תבין? כי מצד האמת הכל אמת, וגם מה שאתה מבין זה אמת. בסדר, מצד האמת יכול בכלל לא להבין שום דבר. אבל אם אתה כבר חייב, מרגיש שאתה חייב לעשות משהו, אז תנסה להבין, תתבונן. מה אתה? עכשיו, אם אתה נעול על זה שאתה רוצה להגיע למשהו, לכן ניסיתי להסביר לך עם השבריות. אני מסביר לך, היה שם שכה, תבין. כשבן אדם אומר, אני עכשיו אכנס ראש בראש במחשבות שלי. הוא בעצם מכניס את עצמו למאבק. הוא יוצר נפרדות, הוא מכניס את עצמו למאבק. אתה לא אמור להיכנס ראש בראש. המחשבה היא שגויה מלכתחילה, כי אתה היית ב... אתה אמרת, הנה, יש פה מלחמה. אז הנה, זה ראו לך שאתה לא... למרות שמצד האמת, אם היית איש אמיץ, היית עם השבריות נכנס פנימה. נכנסתי. אז היית נכנס עוד יותר פנימה. לא מספיק על זה. ונכנסת, והיה זאבים גדולים, אמרת, טוב, טוב, עשה עד כאן, לא יכול יותר. אבל אני אומר, יש דרך עוקפת. תראה, בשביל הריגוש, אם יבוא לך כמוני, כמוני דוגמה, אני יוצר רע ונכנס בין השבריות. אני אומר, בוא נגיד זה טוב וזה רע, ובוא נפתור את הבעיה. זה משהו אחר. טוב, זה מקום שלך. לא, זה מקום אחר. אני מסביר לך שזה גם לגיטימי. אני רוצה להסביר לך שהכל לגיטימי. אני כאילו רוצה להגיד לך שכל דבר הוא לגיטימי. גם להגיד, בוא נגיד שזה טוב וזה רע, ובוא נפתור את הבעיה, זה לגיטימי. שנייה, שנייה. כאילו, גם לזה יש מקום. אבל אם אתה נמאס לך מהמלחמה, אז תגיד, אני לא רוצה להיכנס, לא רוצה לנצח את הזה, ואני רק רוצה להבין אותם. זה גם סוג של טקטיקה. אה? זה גם סוג של טקטיקה. לא טקטיקה. אני מסכים, אם אתה מסתכל על זה כעל טקטיקה, ואתה עדיין חווה קרב, אז זה לא פתר. אוקיי. אני רוצה שתצא מהאינטרס של הרצון של הטוב והרע. תצא מהם, אני רוצה שיהיה לי טוב, ולכן אני אבדוק. אני חייב להילחם, אני חייב לנצח את המחשבה. אל תנצח את המחשבה, אל תבוא מתוך מקום. אני חייב להתגבר על הרצון שלי. לא עשית בזה כלום. כמו שזה עכשיו על פסח, אמרו, בן אדם שעושה את מה שהוא רוצה, הוא משועבד לתאוות שלו. ומי שמתגבר על התאוות שלו, גם הוא משועבד לתאוות שלו. הוא משועבד לתאווה, שאומר לו, תתגבר לתאוות שלך, זה אותו דבר. זה הטעיה. תבין, תתבונן, מה קורה מאחורה. אני חייב את זה, לא חייב את זה, זה טוב, זה רע. הבנו? לא. אז תשאלי. ואז זה הבין, למשיכה מהמשפט שלי. כן. עכשיו הוא מבין, הוא עושה התבוננות ומבין כל העניין של הזאבים, ואז... כלום, אז הוא לא צריך להילחם בהם. הוא לא צריך להילחם בהם. אל תבוא מתוך מטרה של אני רוצה להילחם במחשבות הרעות שלי, אל תילחם בהם. זה שאתה מפחד, זה טוב. זה באמת טוב. זה שאתה רעב, זה טוב. בתכלס, מה ההבדל בין לפחד ללהיות רעב? אתה לא רוצה משהו מסוים. כן, אבל אין הבדל בתא, אני חושב שזה טוב, חוסר זה טוב, כל דבר, אם לא היה חוסר, לא היית קיים. רק תנסה להבין את זה, אל תבוא בקטע של אני חייב להתגבר על הזאבים, אני חייב לנצח את המחשבות. אני רוצה להבין אותם. ואז אתה משחרר את תחושת המאבק, אז אתה לא חווה מאבק. אוקיי, ואז במציאות? כלום, מה במציאות? מאבק מתיש. מה? אז יש זאבים, שנראים לך כזאבים, רק אתה מבין אותם, אז עכשיו הם לא טוב או רע? לא, אז אם הבנת אותם, אין לך שום בעיה איתם. אני טוען שאם תבין אותם, אין לך איתם בעיה. אז אין בעיה. אין לך שום בעיה איתם. אפילו אחר כך תגיד, בוא נגיד שהם זאבים, בוא נלחם הם בשביל הכיף. אוקיי, אז בוא נחזור משם רגע לזוגיות, ואז בן אדם מגיע למקום בהתבוננות, שהוא לא בא לחפש זוגיות מתוך רצון לפצות על חוסר שלו. שהוא בא לזוגיות מתוך מקום, לפצות על החוסר שלו. הבין את זה. אז הוא מגלה את החוסר. ואז הוא מגלה את החוסר. ואז אחרי שהוא מגלה את החוסר, הוא לא יצא החוצה לחפש את זה בזוגיות. הוא מתבונן את זה אצלו. אני לא אומר לך מה, שלא אכפת לי מה שיעשה. מבחינתי, שיגיד אני רוצה זוגיות. אני לא אומר לו מה לעשות, שעשה מה שהוא רוצה. שיבין לך.
כי אם אני אגיד לו אל תחפש זוגיות, הצעד הבא זה אל תאכל. אתה רוצה לאכול, זה ממלך לך חוסר, אל תאכל עד שלא תביא מה החוסר. למרות שאפשר לעשות הפרדה, אפשר להגיד זה הישרדותי, זה לא הישרדותי, אבל אני לא נכנס לזה, לא אכפת לי. כל בן אדם יבין מהראש שלו מה שהוא רוצה. אני לא נכנס לזה. אני רק אומר לו, תזכור שאתה מחפש משהו אחר. אוקיי, ואם נלך למשהו טוב, תראה רגע. בשאלה שהוא מבין שהוא, או מפנים שהוא אלוהים. בסוף? בסוף. עכשיו אני שאלה כבר, אני נגמר השאלה. אז עכשיו אני רוצה לשאול, מה עם הקטע של החוויה? מה איתו? כמו שהוא אמר על הפיזי, אבל לא פיזי. כאילו... הכיף. יש? אין דבר כזה כיף. כשאתה אלוהים, כל מהות האלוהים, זה שאתה לא צריך לחפש כיף. אוי, דיבר על רק על הצורך הפיזי. הצורך הכללי. כל צורך שהוא בעולם, כשאתה אלוהים, הוא נעלם לך. ואז אתה יכול להיות לבד. אז החיה הכי בודדת בעולם זה אלוהים. נכון? הוא הכי בודד, הוא לא מחובר לשום דבר, הוא לא קשור לשום דבר, הוא לא נמצא בשום מקום, הוא לא נמצא בשום זמן. עד כדי כך שאפשר להגיד שהוא לא קיים. כן? אבל הוא מצד שני מחובר לכל הדברים. הבנו?